וואי. אני אהיה הראשון שמסתלף. מגניב, חברה שלימה של גליד השנה. אתה יכול רק לחלום על זה, קייט, עכשיו תרק לסלף. יש לי סחר חורץ. מה נפל שם? אוי לא. למה העונש הזה? הפלפלים כל כך חריפים, אני אפילו לא אוכל איתו מגעה עטימה. כן, ההוגה שלך עם כל הפלפל נראית מסוכנת יותר ויותר. אבל הגלידה רק מקשט את ההוגה, כי זה בעיר יפה וטעים מאוד. אני אפילו יודע איך לעשות את זה, לבנות את החלת פסחה למטה. הנה, הגלידה שלי ממש בפן. ואז זה יהיה הכי טוב לעשות את ההוגה גבוה יותר. למשל, עם הגלידה. וואו, זה כל כך גבוה. את אפילו יודעת איך זה טעים. עכשיו אני אקח את החלק ואתאר הכל בפירוט רב. מדהים. כמו שחשבתי, טעים מאוד. קייט, את רוצה לנסות? כמובן שאני רוצה. רוצה קצת, אבל את לא תקבלי. למה את צריכה את ההוגה שלי אם יש לך פלפלים גדולים עם זה? אני מקווה שאני לא אשרוף אחרי כמה קריצות. תאכילי לי בסלחה. הפה שלי נשרף, זה נורא. אני לא אשים עוד פיסה בפה. זה אינו אמיתי. נכון, אז נצטרך לפנות גלגל עונש. בוא נראה מה את מקבלת. טבסקו. אני מתכוון שאנחנו נעשה את ההוגה שלך חד יותר, וסוס טבסקו יעזור לי. מה אתה עושה? תעצור. הנה, עכשיו הוא אדום, לא כחול, זה סיוט. עכשיו אני בהחלט אשרוף. אם יש שריפה, אז אלה על המצפן שלך. כל כך חד, אני אפילו מרגישה את הפה שלי. יש לך גם עדים לאוזניים שלך. מה? אוי אוי, אני חושבת שאני יפה. ליאן, מי סיים את ההוגה? כנראה הפעם אנחנו צריכים לעצור את הגלגל בעצמנו. לעשות את זה טוב יותר בעיני המצומות. מה זה? מנס וחמוצים? אני לא מתכננת להכין סלט. את חייבת. אני בהחלט צריך להיות בר מזל. לפחות טעים. זה לא הוגן. אנחנו חייבים לעשות את זה. הכל הוגן מאוד. ואם את מרמה, את צריכה להוציא את הגלגל העונש. אז איפה המתנה שלי? אני ממש אוהב נוטנה ובודנה. ואני אצטרך להכין את ההמבורגר הקלורי ביותר שראיתי אי פעם. מה, נעשו כל כך מכוער, זה נראה רק עשוי משמן. אבל הנוטלה ממש סופר. הייתי אוכל את זה כל הזמן. איך אני שוחט את המיינס על ההוגה, הוא כל כך הבא, וזה מוכיח שוב שהוא שמוני ממות. אוסם! יש לי רעיון? נוטלה היא גם אהבה, אז אני אעבור כמו שעושה במלך מרק, רק צריך מרק את ההוגה עם הדבק השוקולד. אולי מרק הטעים מאוד בחיים. אוקיי. עכשיו זה נשאר רק עם רולר כדי להפיץ את הדבק על ההוגה. אז זה יהיה טעים באופן שווה. גם אני צריכה לנסות. אופס, עכשיו יש את כל הפנים בשוקולד. וזה מגניב, לפחות איפשהו אני אנסה טעים. מיינס מטופש, עדיין לא נשפך, קדימה. סוף סוף, אבל זה לא נראה, פשוט מגעיל. משהו בהוגה שלי לא בסדר. אולי הוא לא מספיק חלק, צריך לבדוק את זה. בינתיים אני אשאר לרולר ולהפיץ מיינס על כל ההוגה. הבנתי מה לא בסדר. יש צורך להפוך את השכבה קצת יותר צר. מה זה? מאיפה זה בא? מיינס? קייט, אני חושב שאני יודע. הרסת את ההוגה שלי. למה אתה שם את הצנצנת על היד שלי? את תדעי איך להפריע לי. תעזור להוריד אותה.
אין לי יותר מדי זמן, אני עדיין צריך לשים שוקולד על העוגה. זו אגב עבודה מאוד אחראית. התברר משם. אבל איך אני מנסה מסתדר את מלפפונים? זה משימה קשה איתה. במיוחד כאשר יש לי נתקע בפחית. תראי איזה עוגה יש לי. הוא כל כך שוקולד וכל כך גדול. גם אני רוצה את זה. למה שלא תיתן לי לפחות לנסות? אני אזמין אותך לעוגה שלי. ושלך, הוא אפילו נראה מכוח. לא, אני ונס את שוקולד שלי. זה כל כך טעים. חבר'ה, אני ממליץ לכולם לנסות עוגה כזו, זו תחושה בלתי ניתנת לתאר. גם אני צריכה לנסות את זה. אני לא חושבת שיהיה מושר באותו מידה. תראי את הפנים שלך. עוגה שלי נוראית, איכס. מה יקרה לי הפעם? וואו, סוכריות, כותנה, נהדר. אני מקווה שגם לא ייפול משהו טעים. ובכן, אלה רק נרות קטנים. אלה הנרות שתצטרכי לאכול. אני אסתכל על זה ואצחק הרבה. אבל אני צריך לאכול חבורה של סוכריות כותנה. אבל אפשר לאכול את זה וגם לעשות שפם מאיתה. וגם לשפם, גם זקן. ועכשיו אני פיראט. צמר, גפן, מתוק הוא דבר נהדר. אחרי הכל טעים והכי חשוב הרבה כיף. אני מסכימה, וגם ניסיתי גם צמר גפן. אני מקווה שלא אכפת לך, זה באמת טעים מאוד. טעים? איך את מעזה? תחזירי לי את כל הצמר הגפן, לא נתתי לך לגעת בה. אני הולך לקשט את העוגה עכשיו. כל מילימטר שלי בצמר גפן חשוב לי מאוד. וגם מתוך צמר גפן אני יכול לעשות צורות טובות, ארנבות ואפילו ברבס. הם ירו מגניבים מאוד על העוגה הדהימה והגלידה שלי כבר. עכשיו הגיע הזמן לנסות את הפלא הזה. טעים מאוד, בדיוק כמו שחשבתי. עוגה עם נרות זה בהחלט מגניב, אבל איך לאכול אותם? הם פשוט מחביאים וזהו. אבל זה נראה מגניב מאוד כדי להודות. אני מסכים, העוגה הייתה מדהימה. עכשיו זה הזמן להדליק את הנרות כדי לעשות את זה יותר מגניב. עכשיו אנחנו יכולים לכבות את זה. אתה חושב שזה מצחיק? גרמת להזעקה לפאול, עכשיו כולנו נרטף. מה עשיתי? אני לא רואה כלום, מה הם מטופשים? טוב, זה בגללך. טוב שלפחות העוגה לא נפגע. אבל שלי נפגע. אמנם זה עדיין טעים ולהפליט. הגיע הזמן שגם אני אנסה. בטח, אני מרגישה את הנער, אבל גם עדיין העוגה טובה. אני שמחה. בסדר, יהיה משהו מעניין עכשיו. היי, סבתא, אל תשני. אה, כן, נכון, מה איתי? הנה המשימה הראשונה, פנקייקים. מה אנחנו יושבים? לבשל. או, זה מנה טובה ביותר. לא מבזבזים את הזמן, הנכדה שלי רעבה. צריך לכבות את הקירה, לקחת את זה ולקחת בצק. בטח להתאגן, הכל קל. הנה זה מוכן. פנקייק ראשון מוכן. או, מה אתן עושות? אני אעשה את הפנקייק בריא בשביל החוצי. היא תאהוב את זה. לשפוך את הבצק. ועכשיו לשים קצת צבע. ועוד אחד. עכשיו להרבף הכל בצורה טובה. הנה, זה מוכן. נראה טוב מאוד. ועכשיו לשפוך הכל על המחבת. נראה שזה מוכן. על הצלחת, עד שזה לא נשרף. אני אעשה פנקייקים בכל צבעי קשת. Awesome! ובכן אני אקשט את פנקייקים שלי בחימה וסירופ מייפל. טעים מאוד. Cool! כמה הם יפים. ויש כל כך הרבה צבע. אני אוסיף מרשמלו. ובטח אני אנצח. מדהים. זה יהיה טעים מאוד. טעים להפלי. יש לי ריר כבר. אוקיי. אוסיף עוד זילוף צבעוני ואפשר לתת לאחותי.
התברר מגניף. לא בריא לאכול לילדים ממתקים, אז אני פשוט אעשה את הביצה פשוט. וצריך להרבות את מים ולשפוך את הביצה לתוכה. הנה הסוד שלי. אני אוסיף קצת בייקון לפנקייקים ואעשה סלט. כמעט מוכן. לשים את הביצה ומוסיפים לפנקייק. הנה צעד האחרון, לשים ירקות ואפשר לתת לגברת. הנה, נהדר, אני גאה בי. יחס, זה מגיל. סיימתם? בואו נראה. בואו, הכל כל כך מעורר צעבון, אני אתחיל מזה. טעים. כן, טעים מאוד, אני אוהבת את זה. וואו, אלה בהירים. וגם טעים מאוד. אני אוהבת אותם. יש עוד אחד, מה יש פה? יחס. ביצה? לא, אני לא אוכל את זה. צבעוני ניצח. זה טעים מאוד. יש. עכשיו אני רוצה פיצה. כן. בוא נעשה את זה. קירקו. כדי להתחיל לחתוך חתיכת בצק, אני אקח את בצק עגבניות ואוסיף אותה לפיצה. צריך לעשות את זה בזהירות כדי לא לשים את זה מצד. הנה, ככה. טוב שיש לי מברושת, בעזרתה אני יכולה להכין יותר מהר הכל. נוסיף את גבינה, וזה יתברר טוב מאוד. ולבסוף, אקח פפירוני, הפיצה כמעט מוכנה. מה אתה עושה? אוי! אופס! מה עשית? טוב, הפיצה שלי נעלמה. מה? זה בשבילי? תודה רבה. יש לי רעיון. אני אכין פיצה מתוקה, וזה יהיה הכי מגניף. אני אוסיף מרשמלו במקום רוטף. הפיצה תהיה טעימה מאוד. בטח. מה יש לנו כאן? סקיטלס? זה מתאים לי. אני משתמש בו למילוי. הנה אני אוסיף כמה קווים סקיטלס. זה מושלם. אנחנו צריכים להמציא משהו יוצא דופן. יש לי רעיון. אני אצבע את פיצה שלי בצבע שחור. אוסיף קצת צבע ואמרח. הנה, ככה. הבסיס לפיצה שחורה שלי מוכן. לוקח את רוטף עגבניות ומוסיפה אותו לפיצה. ככה? כבר טוב. כמעט סיימתי. בטח איזו פיצה בלי גבינה, לא צריך לרחם עליו. יש, נדר להוסיף את מילוי. אני חושבת שלפיצות כאלה אמור לעבוד פירות הים. כן, זה נהדר. השפים שלנו שולחים את הפיצות שלהם לתנוך. וזה מוכן. פיצה חמה כבר על השולחן. לא, מה קרה לפיצה שלי? זה נהרוס. ופיצה שלי נהדרת. או, איזה ריח מדהים מהפיצה שלי. הגיע הזמן לטעום. וואו, פיצה מוזרה, היא שחורה. ולמה יש דברים כאלה עליה? יחס. או, פיצה בהירה. אני רוצה לטעום. זה מוזר, אבל בסדר. מה יש עליו? זה הפיצה הפפירוני, האהובה אליי, כל כך טעים. כן, זה ניצח. תודה רבה, נרדה בתיאבון. עכשיו אני רוצה גלידה. הכין את הגלידה הכי טעימה לנרדי. כמובן שאני אוסיף עוגה בתוכו. אני כבר יכולה להאמין כמה היא אוהבת את זה.
טוב, בוא נראה. העיקר לחתוך את כל הביס דק יותר. לכן אני לוקח את זה ומתחיל להמשיך ולבשל. מה זה? למה אני מכוסה בביסקוויט? בחור צעיר, מה אתה מרשה לעצמך? סליחה, לא רציתי. מה יכול להיות קל יותר? אני אכין את הגלידה הכי טובה. כן, מושלם. עם זאת, כמו תמיד. הגיע הזמן להוסיף קישוט. אני רוצה להוסיף קצת לימון. כולם אוהבים את הצבע כזה, ואיך בלי צבע ירוק? ננה. ועכשיו המרכיב הסודי שלי. אני מוסיפה מים רותחים. איך זה יפה. שוף הביאה משהו ושמיכה. צריך לרשל באהבה. רק כך המנה תהיה הטעימה ביותר. נראה שמשהו לא הסתדר. טוב, זה כל כך אופנתי. נו בסדר, כמעט מוכן. נותר רק לשפוך שוקולד שלי, ואפשר לתת את זה לנרדה. הנה, ככה, מוכן. יופי. טוב, זה מוכן, גלידה מוכנה. צריך לשים אותו בתוך הקערה ולגשת. כן, אני חושב שאני כבר עושה את זה. ואיך בלי קצפת? אחותי פשוט אוהבת אותם. מגניב. לקישוט אקח את סקיטלס, הם כל כך מהירים, וגלידה תהיה הכי יפה. וגם קצת אוריו אהוב אלינו. ונוסיף כמה צינורות מתוקים. משהו חסר. בסירוב שוקולד. אני יכול לקחת ממך קצת? נהדר. קף סופי. וזה מוכן. אז אתם מוכנים להראות את הגלידה שלכם? קדימה. ממה להתחיל? וואו, יש כל כך הרבה כאן. בואו ננסה. או, זה גלידה הכי טעימה בחיים שלי. אני אוהבת את זה. טוב, בואו נראה מה יש לנו כאן. מה? למה יש פה ננה? זה מוזר, בלי ננה. אוי, איכס, סיוט. אני לא רוצה לאכול את זה. טוב, בואו ננסה את האחרון. וואו, זה מוזר. אבל די טעים. אז זה ניצח. כן, אני ניצחתי. איך לעשות את המכונית יותר טובה ממכונית שלו? וואי, למה כן תצריכה את הקופסה כזו? מה היא רוצה לעשות עם המכונית שלה? הכל קל. אני רוצה לעשות מהמכוני שלי משהו מגניב, באמת מגניב. אני שמעתי שכולם אוהבים את הצבע ורוד, כמו אצל ברבי. אז למה לא לקחת צבע חדש? אבל אני יכולה לעשות מכוני שלי מבד רך, לא רק מצבע ורוד. וגם אני צריכה לעשות משהו יפה עם הגלגלים שלי. ויש לי עוד משהו מסוים. אז אני מצאתי שבמכונית יש עיניים. וגם אני יכולה להוסיף ריסים על הפנסים של המכונית. הנה, תראה פית, עכשיו מכונית שלי יותר טובה. באמת, היא יותר טובה. אבל גם אני יודע איך אפשר לקשט את המכונית שלי. אני גם צריך לקחת את מה ש... מסוים, בשביל הקישוטים. אני יכול להתחיל לעשות את המודרניזציה של המכונית שלי. קודם כל, אני צריך לקחת את הצבע שחור ולצבוע את המכונית שלי. תראו ותלמדו. עכשיו זה כל כך יפה. עכשיו אני גם לוקח את המשהו בשביל גלגלים. ככה זה יהיה בצבע שחור. וזה לא הכל. אני גם צריך לשים את הקישוטים על המכונית שלי, למשל קוצים מזהב. זה נראה מגניב.
וגם אני יכול להוסיף משהו מסוים. וואו, פיט, מה אתה עשית עם המכוני שלך? אני עשיתי מודרניזציה, את רואה? את רוצה לקחת רכב? וואי, באמת? אתה חושב שזה כל כך קל? טוב, זה לא מספיק. עכשיו צריך לעשות משהו בפנים גם. קודם כל, אני צריכה לקשט את ההגה שלי. ככה זה יהיה יותר טוב, יפה ורח. עכשיו... אני צריכה גם לשים את זה על הכיסאות שלי. זה יהיה מושלם. תראו, עכשיו זה נראה כל כך יפה. וגם צעצוע מתחת למראה ועוד כמה דברים מעניינים. הנה, עכשיו זה גם בפנים נראה יפה. קו אחרון וזהו. הנה, גם אני מוסיפה קצת אור. וואי, קנדי גם עשתה יופי בפנים? גם אני רוצה לקשט את משהו מגניב בפנים. עכשיו אני מתחיל לקשט. קודם כל, אני לוקח את שרשרת. תראו, זה כל כך מגניב, וזה לא הכל. עכשיו אני יכול לשים את הגולגולת בפנים, וזה יהיה משהו מעניין. כמו צעצוע, נכון? מתחת למראה. וזה לא הכל. יש לי עוד גולגולת אחת, ואני יכול לשים את זה על ההגה שלי. ככה אני אקבל כבוד אמיתי. וואי, באמת? פיט עשתה יופי גם בפנים? וואי, שוב גולגולת. זה כל כך רע ומפחיד? טוב, הגיע הזמן לחשוב על משהו מגניב. בזמן שאני מחכה למשהו, אני גם יכולה לעשות יוגה. יש לי הכל בשביל זה. הנה, מים והכל בשביל ספורט. אפילו יש לי טלוויזיה. הנה, קדימה, הגיע הזמן לעשות ספורט. אוקיי. קנדי, אנחנו גם רוצות לעשות יוגה איתך. אנחנו יכולות לעשות את זה ביחד? כן, בטח. וואי, זה כל כך טעים. רק רגע, מה הבניות עשו שם? אני אוכל המבורגר ואין עושות ספורט? לא, זה לא עובד ככה. גם אני רוצה לעשות משהו כמו עולם ספורט במכונית שלי. הנה, יש לי קופסה מסוימת בשביל זה. וואי, איך לעשות עולם הספורט בלי משהו כבד, נכון? ומי שצריך עוד, יש משהו מסוים. וואי, זה כל כך כבד. טוב, יש משקל וזה מספיק. בנות עושות כשבנים חזקים. שלום, פיט. זה בסדר אם אנחנו נעשה ספורט ביחד? כן, כן, קדימה, נעשה ביחד. היי. מה זה שם? יש כאן חציכים לידינו. אולי אנחנו נעשה חברות ביחד? קדימה. בנות, מה אתן עושות? ומה איתי? לא חשבתי שאתם יכולים לעזוב אותי כל כך מהר. קדימה עוד קצת. אני כמעט ניצחתי. יש, כן. או לא, מה זה? הנה שוב, מה קרה לי? Yes! טוב, אבל אני יודע מה אפשר להשתמש במקום הטלפון. למה לא לעשות את המועדון משחקים בבגאז' שלי? עכשיו אני יכול לשים את הטלוויזיה הגדולה. וגם אני צריך לקחת קונסולה וג'ויסטיקים. אבל... אני גם צריך לשבת איפשהו. נכון, אני יודע מה מצאתי, כיסאות ממש נוחות. לקחתי ג'ויסטיק, ואני יכול לשבת גם בנוחות. הנה, משחק אמיתי, גן עדן אמיתי. פיט, אתה גאון. בבקשה, בוא נשחק ביחד. מגניב, זה כל כך מעניין. וואי, למה יש שם כל כך הרבה אנשים? פיט עשה מועדון משחקים? וואי, ושוב אני לבד, אבל אני יודעת מה לעשות. הנה,
עכשיו אני יכולה לעשות משהו מעניין, ואחרי משחקים כולם רוצים לרקוד, אז למה לא לעשות מועדון ריקודים? וואי, זה כל כך כבד. יש לי אפילו כדור דיסקו, זה כל כך מגניב. הנה, אני מתחילה את המסיבה, הגיע הזמן לרקוד. וואו, קנזי, יש שם מסיבה אמיתית, הגיע הזמן לרקוד. מגניב. הנה, נשארתי לי בעק. וואי, אני מרחמת לפית. פית, אתה לא רוצה לרקוד ביחד? יש לנו מקום. יש לי רעיון יותר מגניב. תראי, יש לי ג'ויסטיק ורוד ממש בשבילך, אולי אנחנו נשחק ביחד? וואי, זה כל כך חמוד בטח. ככה, ככה, הנה, תקבלי ממני, אני ראשון. פית? וואי, לא ידעתי שאתה כל כך חמוד. קנזי, גם את, אני כל כך שמח שאנחנו חברים עכשיו.